סימן תוף ריש מם א סעיף ג, בריאת עלין של לולב כך היא. כשהם גדלים, כשהעלים של הלולב גדלים, גדלים שניים שניים ודבוקים מגבן, וגב של בית עלין הוא הנקרא תיומת. נחלקה התיומת וברוב העלין פסולה. כאשר התיומת, כאשר העלה הכפול נחלק לשניים, אז הדין הוא שהלולב פסול, אבל רק אם רוב העלים נחלקו. המשנה ברורה מסביר שלפי השיטה הזאת אין משמעות לעלה האמצעי. לפי הדעה הזאת, אז מתי הלולב פסול? רק כאשר רוב העלים נחלקו. היו עליו אחת אחת מתחילת בריאתו ולא היה תיומת. הלולב הזה מתחילת בריאתו לא היה לו תיומת, העלים שלו לא היו כפולים, או שכל עליו כפולים מצידו האחד וצד השני ערום בלא עלים. צד אחד של הלולב יש בו עלים, בצד השני אין בכלל עלים. הדין הוא שהוא פסול. זה הדעה הראשונה. הדעה השנייה, ויש מפורשים לו אמר, אם נחלק העלה העליון האמצעי שעל השדרה עד השדרה, מקרי נחלקו את יוימס ופוסול ואוכי נויגים. לפי הדעה הזאת, העלה האמצעי, אם הוא נחלק, אף על פי ששאר העלים של הלולב הם שלימים לגמרי, בכל זאת, אם העלה האמצעי שעל השדרה נחלק עד השדרה, כלומר כולו נחלק עד השדרה, זה גם נחשב לנחלקו את יוימס והוא פסול. מי הוא לכתחילה? מצווה מן המובחר, נוהגים ליטול לולב שלא נחלק העלה העליון כלל. לכתחילה מן הראוי שהעלה העליון, העלה האמצעי שעל השדרה, לא יחלק כלל. המשנה ברורה מביא שבשם התז להחמיר בזה רק אם נחלק כשיעור טפח. ובשם החיות הוא מביא המשנה ברורה של הדעה הזאת, צריך, יש להחמיר שאפילו אם נחלק משהו זה כבר פסול. נקרא את המשנה ברורה סעיף קטן י"א, ברוב העלין. אם התיומת נחלקה ברוב עלי הלולב, אז זה פסול. מוסיף המשנה ברורה רוב העלים ורוב כל הלב והעלה. גם רוב העלים של הלולב ובעלים עצמם רוב כל הלב והעלה. פסולה. פסולה דעה וכאילו ניטלו לגמרי. והנה לדעה זו הראשונה אין שום נפקי מיניה בין שאר העלים לעלה האמצעית, ואם נחלקה אפילו כולה כשירה, אם נחלקה עלה האמצעי אפילו כל העלה, גם בכל זאת העלולף כשר, כל עוד שלא נחלקו רוב העלים. וצד השני הרום בלא עלים פסול עין בחידוש הריטבות, ובזה ודאי פסול כל שבעה ימים, אבל באחת אחת מתחילת בריאתו מסתפק שם. העלה העליון סעיפקות י"ד הולך על הדעה השנייה שסוברת שאם נחלק העלה העליון האמצעי שעל השדרה עד השדרה, מקרי נחלקו את יוימס. אומר המשנה ברורה, העלה העליון שדרכה להיות כפול כשאר עליה עולב האמצעי, ואם כעלה השדרה בשני עלין, אז יש על שניהם שם תיומת, אם נחלקה אפילו אחת מהם פסול, כי צריך ששתיהם לא יהיה בהם נחלק באופן שפוסל. עד השדרה עין בביאור הגרוש הסכים דלדינה יש להחמיר ברובו, דבכל פסול רובו ככולו, ועל מקצתו אין להחמיר כלל. כלומר, לפי מה שכתוב ברמו, אז אם האלה העליון האמצעי נחלק עד השדרה זה פסול, אבל הגוין אומר שלדינה יש להחמיר ברובו, אפילו אם זה לא עד השדרה אלא רק ברובו זה כבר פסול, אבל מקצתו אין להחמיר כלל. סעיף קוט ניוד זין הולך ופסול, היינו ביום הראשון, אבל בשאר הימים כשר, כי הפסול הוא מחמת חוסר, ולכן בשאר הימים זה כשר. לכתחילה מצווה מן המובחר שהעלה העליון לא יהיה נחלה כלל, היינו אם יש לו לולב אחר, אבל אין צריך לברך על של חברו משום זה, כי יש מחמירים וטעמם לפסול, טעמם לפסול אפילו בנחלה קצת, משום דה על ידי הנענועים רגיל להיות בסופו סדוק הוא לא,
ועין בתז, זה לדעתו אין להחמיר בנחלק האלה האמצעי רק אם נחלק כשיעור טפח, אבל אם נחלק בפחות מטפח, לפי דעת התז, אין להחמיר על האלה האמצעי גם לפי המחמירים. ובחיות המקוסב, זה לדעה זו יש להחמיר אפילו בנחלק משהו. ועין במה שקוסבנו בשם הגו, אחר טוב יותר לברך עליו משום מי או הסתויב, אפילו בנחלק משהו. אבל מדין אין לחוש לכל זה כלל, כל זמן שלא נחלק רובו. סעיף ד', לא היו עליו זה על זה כדרך כל הלולבים, אלא זה תחת זה. אם ראש זה, אם ראש העלה התחתון מגיע לעיקר של העלה שלמעלה ממנו, עד שנמצא כל שדרו של לולב מכוסה בעלים כשר. ואם מין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, או שאין לו הרבה עלים זה על גב זה, אלא מכל צד יוצא אחד למטה סמוך לעיקרו ועולה על ראשו, פסול. יש כאן שני פסולים שונים. פסול אחד, שהעלה של התחתון לא מגיע לעיקרו של העליון. פסול שני, שיש לו רק עלה אחד שעולה על דרושו. אומר המשנה ברורה, הטעם בכל זה שאינו הדר. אם זה אינו הדר, זה פסול כל שיבה. סעיף A, לולב שיבשו רוב עליו או שדרתו, פסול. הפסול של יובש, המשנה ברורה מסביר, זה פסול של הודור. ושיעור היבשות, מה נקרא לולב יבש? מי שיחלה מראה ירקות שבו וילבינו פניו. ויש אומרים, זה לא מקרי יבש, אלא כשמתפרך בציפורן מחמת יבשותו. וכן נוהגים במדינות אלו שאין לולבים מצויים, אז לכן לא מספיק. יובש זה לא נחשב רק מי שיחלה מראה ירקות שבו, אלא יובש צריך להיות בדרגה חמורה יותר כדי לפסול. מתי שזה נפרח בציפורן.